שלום לכם, אני מנחם המילטון ואתם צופים בליגת ניסן קשקאי, הליגה היחידה שבה רק אם שותים אז נוהגים. הערב בתוכנית צילומים נדירים מההכנות של הצוות התאילנדי והצוות האפרו-קושי. אל תיסעו לשום מקום. שוב שלום, אני עדיין מנחם המילטון, נהג הפורמולה הישראלי היחיד שנמצא זמנית בשלילה, אבל תוך יום-יומיים זה מסתדר. הדרך הכי טובה לדעת אם אתה מוכן או לא לליגת ניסן קשקאי היא פשוטה. שאל את עצמך את השאלות הבאות. האם אתה מטופל באופן קבוע אצל פסיכיאטר? האם אתה נוהג להשתין מהחלון ונהנה מהזליגה של השתן על הדופן החיצוני של הבניין? האם אי פעם חשקת בכלב? אם ענית על כל השאלות האלה בחיוב, כנראה שאתה מוכן. แต่หมาที่ดีมากที่ผมเลี้ยงมาอันนี้คือแผนฟาร์มของผมที่ผมทำมาครับตรงนี้โอ้โหผมเลี้ยงไม่ไหวครับהרבה מהצופים שואלים אותי, גם מבני עקיבא, בעיקר מהצופים, מה אני מוצא בספורט המוטורי, ואומרים לי, לך תהיה דוגמן, שחקן, כוכב, אבל ברגע שאתה בספורט המוטורי, אתה בספורט המוטורי. אגב, הייתי צריך להנחות גם את המופע המוטורי, אבל קחו במקומי את אלי אילדיס. אין מה לעשות. בקטע הבא, אגב, נראה את ההכנות של הצוות האפרו-קושי. בבקשה. Deux rotes à l'avant, deux rotes à l'arrière. Quand vous sortez de la voiture, bien sûr, vous emmène, et vous rentrez dans le coffre. Et là, ici, la portière. Entends bien, allez. Il n'y a plus de chauffeur. La voiture, tu ne peux pas toucher en terre. Laissez, reculez. Je vais vous montrer comment ils sont faits. Ouais. Écoute, tu as oublié de fermer la porte toi aussi. אז זהו זה להיום, ורגע לפני סיום אני רוצה להשאיר אתכם עם משפט למחשבה, והוא הולך ככה. כשאתה כוכב אתה בשמיים, כשאתה בניסן קשקאי אתה עמוק באדמה. צהריים טובים ויום טוב של גלויות.